לא ראינו כדורגל מפני שמאוד מאוד ברור, אם אנחנו לוקחים את המשחק הזה כדוגמה, שהקבוצה מתקשה בפעולות אלמנטריות בסיסיות, יש חוסר ביטחון, לא באים לקבל את הכדור, מסירה האחרונה לא מדויקת. ודברים שעשינו לא מזמן, היום אנחנו מאוד מאוד מתקשים. אני יכול באמת רק להצטער על זה, גם בשביל הקהל שהוא כועס, אבל הוא מאוד אוהב את הקבוצה ולא רגיל לסטנדרטים כאלה. ואני חושב שאם אנחנו לוקחים מהמשחק הזה, אז אנחנו לוקחים את המשחק המסודר שהיה, את המחויבות שהייתה יותר מהרגיל, את האגרסיביות ואת זה שלא ספגנו, גם אם זה לא המטרה, זה היה אבסורד שאנחנו מדברים במכבי חיפה, אבל צריך להתחיל מזה, צריך להתחיל מזה ולבוא לסדר את הדברים ולאט לאט לנצח פה, לנצח שם ולהתחיל לבנות ביטחון. שמע, אני חושב שאנחנו באים עכשיו לחלון העברות, בסך הכל יש פה גרעין טוב, ואם אנחנו נביא שניים או שלושה סכנים ואנחנו מתכוונים לעשות את זה, זה מה שעשה שינוי? אני בטוח שאם לא קל למצוא שחקנים טובים עכשיו, אבל אם אנחנו נמצא בכל חוליה, אני בטוח שהקבוצה תהיה יותר טובה. דברים שאנחנו פועלים למענם, עושים הכל, ואני מאוד מקווה שזה מה שיקרה. I try everything to help the team. This is football, sometimes good, sometimes not good. Yes, you know, I little bit sad and I happy, you know, 50-50 I can tell you, because for me, Maccabi Haifa this 2.5 years was the fantastic, we win champion, we go Champions League, you know, difficult to go from here, no? I think come time to, I leave Haifa, this is football. כל זה שאני יכול להבין את האוהדים, הרי אם האוהדים היו קובעים, כל שבת היו מחליפים הרי מאמן, לא תהיה פה אנרכיה. אז לכן אני בהחלט, אני לא מתעלם מהקריאות שלהם, ואני לא אטום, ואני שומע אותם, אבל אני אומר, אני יודע מה אתם רוצים, ויש פעמים שמה לעשות, יש פעמים שזה הולך קשה, ואני חושב שדווקא ברגעים כאלה, אנשים נמדדים, ואני דווקא ברגעים האלה רוצה לעשות הכל כדי לשנות דברים. אם לא הייתי יכול, לא הייתי עומד פה מדבר איתך. ואיך אתה רואה, איך אתה מרימה? אמרתי לך, בתקופות כאלה... כי זה לא שחקן 1-2 שיכול לעשות פה שינוי, זה קבוצה שלמה, אלישע. כן, אבל אם המאמן ילך, אז אתה חושב שזה יהיה יותר טוב? לא, האם אתה שואל את דעתי? אז אתה נתת את התשובה. אלישע, כן, איפה נמצא המסע ומתן עם עדין צוצליש? אני לא יכול להגיד לך, אני רק יכול להגיד לך שאנחנו פועלים, זה לא קל להביא שחקנים. אני לא יודע אם הזכרת שם אחד, אני לא אזכיר שמות. אני יכול להגיד לך שאנחנו עושים מאמצים להביא שניים, שלושה שחקנים, ואם יהיה משהו, אז האגודה שלנו תוציא בצורה מסודרת. קודם כל, אני מחויב למכבי חיפה, ואני אוהב את המועדון הזה, ואני אעשה כל מה שאני יכול עד הרגע האחרון, שזה אומר עד סוף החוזה, לנסות לשנות את הדברים. אני חושב שבכל מקום שהייתי, נאבקתי, וכל עוד יש לי גיבוי ומנדט מהבעלים לעשות את זה, אז זה מה שאני אעשה עד הרגע האחרון. Because when we start the season, you know, I don't play a lot and I was angry and start from this. I get my chance, yes, I score goals, no. You know, now I think I have chance to go, I have the team and I think I must to leave now. And for me I was happy more if Maccabi was the first place and I live like this.